אנחנו כבר כמעט רגילים לראות את התמונות האלה. אסונות טבע, רעידות אדמה, שיטפונות. העשור האחרון ייזכר אולי יותר מכל בגלל הצונאמי ששטף את אינדונזיה ואת סרי לנקה וגרם למותם של מאות אלפים. אבל היה זה דווקא אסון אחר שהביא לשינוי בהבנה שאנחנו על סיפו של עולם חדש ואחר. הוריקן קטרינה שהיכה בחופי לואיזיאנה וגרם למותם של כ-1,800 בני אדם. זעזע את ארצות הברית לא רק משום שבפעם הראשונה כשלו כל המערכות האזרחיות שלה בהגנה על אזרחיה בבית, אלא משום שאסון הטבע הזה, שלא כמו הצונאמי, הוא תוצאה של שינויי האקלים שעוברים על העולם. מספר ההוריקנים גדל בצורה משמעותית, היו תופעות שלא חשבנו עליהן אף פעם. צריך להבין שאנחנו שברנו את הבלנס, אנחנו לא יודעים לאן זה יגיע. כדור הארץ מתחמם. שנים שמענו את המדענים חוזים את תהליך ההתחממות הגלובלית. שמענו, אבל לא ממש הקשבנו. נכון, הייתה אמנת קיוטו שעליה חתמו מדינות רבות והתחייבו לפעול להקטנת פליטת גזי החממה, אבל כשארצות הברית של בוש, המזהמת הגדולה בעולם, פרשה מהאמנה, כבר היה ברור שלהסכם אין שיניים ושהפוליטיקה והכסף מנצחים את האינטרס העולמי. מדברים על זה שאנחנו בעצם בנפילה חופשית מבניין, כמו הנפילה של קפיצה מהאמפייר סטייט בילדינג. עכשיו התחיל ויכוח איפה אנחנו בנפילה, אם אנחנו בקומה 100 ורק קפצנו מהמרפסת, או קומה 50. ומתחילים להבין שאנחנו די נמוך קרוב לקרקע. I am Al Gore. I used to be the next president of the United States of America. בשנת 2006 היה זה דווקא האיש שהפסיד בבחירות לנשיא בוש, אל גור, שהצליח בפעם הראשונה להציג לפני העולם את מה שהפך לאמת שמטרידה מיליארדים. If this were to go, sea level worldwide would go up 20 feet. This is what would happen in Florida. Around Shanghai, home to 40 million people. The area around Calcutta, 60 million. כשאל גור בעצם גמר את הסרט, או גמר את הפרזנטציה, יצאת, הלכת הביתה ואמרת לאשתך, תארזי, העולם מת. Our ability to live is what is at stake. וזה כוח מדהים. הוא והצוות מסביבו הבינו איך להביא את הבעיה הזאת לתודעת ההמונים. Human beings don't generally get to see these massive features of the landscape changing and vanishing in front of your eyes. ג'יימס ביילוג הוא צלם שהחל באמצע העשור הנוכחי בפרויקט שאפתני. כדי לתעד את תהליך המסת הקרחונים, הוא פרס במבצע חסר תקדים עשרות מצלמות על קרחוני העד, ותיעד כיצד משתנים פניו של העולם, כפי שהכרנו אותו זה עידן ועידני. My hope is that it will be powerful and immediate enough that people will say, yeah, I get it, I understand it, okay, this is real. והמודעות מביאה לשינוי. כל ילד כבר יודע לדקלם שצריך לחסוך במים, בחשמל, שצריך למחזר, שהקרחונים נמסים ושעוד מעט יבואו אולי גל גדול. התרגלנו לחפש מוצרים ידידותיים לסביבה, לחשוב קצת יותר על מה שקורה מסביבנו, ופחות לקבל הכל כמובן מאליו. אנשי הייטק רבים כמו שי אגסי, שיזם את מיזם המכוניות החשמליות Better Place, מבטאים את המעבר מהפנמת הבעיות למעשים. כשזה התחיל לא הייתי ירוק. אני גם לא בטוח שאני ירוק עדיין. אני כחול. יש את הקבוצה של הירוקים שאומרת מכוניות הן דבר מאוד מאוד רע וצריך לגרום לכל האנשים ללכת ברגל או לנסוע באופניים. אני דווקא אומר משהו אחר, אנחנו אנושות, לא נצליח לשנות את דפוסי ההתנהגות של אנשים. זו גם הייתה הכוונה של ועידת קופנהגן בחודש האחרון של העשור, לעבור מהחלטות למעשים. נציגי מדינות העולם באו לכאן כדי לנסות ולגבש הסכם שמשמעותו תהיה התחייבות עולמית להפחתת פליטת גזי החממה. We tried to be modest in what we thought we could accomplish. Whatever it is that we promise, we can actually deliver on. אבל הילדים הגדולים של העולם עדיין מתווכחים ביניהם מי אשם ומי ישלם. אותו ויכוח מתמשך בין המדינות המפותחות למדינות המתפתחות. יש לנו ספינה אחת, צד אחד של הספינה שרף חור, עשה גם מדורה יפה ואכל גם את הסטייקים. והצד השני אומר, טוב, עכשיו תורי לעשות חור בצד שלי של הספינה, אומרים לו, אבל אנחנו טובים. המנהיגים באו, התווכחו, התייעצו, כמעט התייאשו, ובסוף הצליחו לגבש הסכם מעורפל, בלי מנגנון אמיתי שיפקח ויאכוף את השינוי הנדרש. יכול להיות שבראייה היסטורית אנחנו נבין שכבר פה ידענו. פעמוני הזרה כבר דלקו, ואנחנו עדיין התווכחנו על כמה זה שווה לנו.
תחשבו על אגם בהיקף של פי 10 מהכנרת, שנעלם בן לילה, ואחרי שבוע חוזר חזרה. וזה לא קורה באיזשהו סרט של סיינס פיקשן, זה קרה על כדור הארץ. זה הפחד הגדול שלנו, אנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים לכם. בסוף העשור הזה האמת היא לא רק מטרידה, היא הרבה יותר מדאיגה. אולי זה סמלי שחותם אותו סרט עתידני, שבו לאחר שגרמו לגווייתו של כדור הארץ, יוצאים בני אדם בדרכם הכוחנית לשדוד את כל הטוב של כוכב אחר. לפחות במלחמה הזאת הירוקים ניצחו, גם אם הם בעצם כחולים. שניים הילדים מבינים את המסר מהסרט הזה. עוד מעט, בהמשך המהדורה הערב, שלושת החברים שסיימו יחד את קורס הטייס.